בבוקר הלך להצגה הזאת. ישבתי לעצור בצלי, והקשבתי מוקסמת לסיפור על בת התוכן שהייתה צריכה לטפות קש לזהב כדי להתחתן עם הנסיך. פתאום כל הילדים מסביב מתגלגלים מצחוק. מה קרה? אני שואלת את זוהר, הוא בכלל לא שומע אותי. נו זוהר, מה מצחיק? אני פונה לכיסא שמימין. מה קרה? הכיסא שמימין ריק. ואז יד נוגעת בי. עכשיו הגמד הירוק ניגש לבת התוכן. כולו ירוק, השיער, הכפפות, הציפורניים. ההצגה נמשכת, ומדי פעם כששחקנים לא מדברים, הקול המתוק לוחש לי באוזן. ההצגה נגמרה. מי את? אני שואלת. מה, את לא מזהה אותי, נו? אני המורה אורה. בואי, בואי, נלך לי מאחורי הקלעים. אני רוצה להכיר לך את חלפי, חלפי, ששיחק את אוצלי גוצלי, השדון הירוק. בואי, הוא שכן שלי, הוא נורא ישמח, הוא משוגע על ילדים. זה היה לפני המון שנים. אז לא חלמתי שיום אחד אני אהיה על במה ויהיה לי קהל משלי. שלום קהל, מה אתם עושים עכשיו? מי מחייך אליי? מי מקשיב לי מרותק? מי נרדם? מי הלך הביתה? אך, מה לא הייתי נותנת שהמורה אורה תופיע והקול המתוק ישוב וילחש לי באוזן. קהל, אתם פה? כן, כשהייתי ילדה כתבתי שירים. כשאני קוראת את השירים שכתבתי אז, אני מוצאת הרבה שירים על צבעים ועל נוף. למשל שיר שמתאר תצפית מהר תבור על הכנרת. או שיר על כוכב נופל בליל קיץ בנואבה. או שיר על זיקוקית דינור ביום העצמאות. על דברים כאלה כתבתי עד שיום אחד קרה משהו. הייתי בת 12, זה קרה בערב יום העצמאות. כמו בכל שנה, הלכנו לכיכר לראות זיקוקים. היינו אחותי הגדולה במשפחה שלה ואני, הילדות של... ועוד מיליון אנשים כמובן שעמדו שם. הילדות של אחותי נורא נדנדו, זאת רצתה בלון וזאת רצתה פטיש, אוף, חבל שלא הלכתי לזיקוקים עם זוהר ועם כל החבר'ה. בום בום בום, הנה הנה זה מתחיל. אבא לקח את הקטנה, את הקטנה על הכתפיים, שלא יסתירו לה. איזה יופי, איזה יופי. ואני עומדת שם, בתוך השמחה והמולה שמסביב, ואז בשקט, בלי קול, אבל גם בלי שום שליטה, בכיתי. באותו לילה כתבתי את השיר רציתי. רציתי להתרגש משקיעת החמה, כמו הנסיך הקטן, למצוא בנחמה. רציתי להתפעל מזנב של טווס, מעמק פורח, מליצן בקרקס. רציתי לשיר על כל אלה, ושרתי. כתבתי על מה שבכלל לא הכרתי. על ירח מלא, על שחר עולה, על פריחת הצבעוני, כי גם אני רציתי, גם אני. רציתי להשתתף בחוויה, אבל כל זה היה בלון גדול של אשליה. שלום בלון יפה, את החוט אני עוזבת, על הקשת בענן אני כבר לא כותבת, את היופי הזה שיכתבו המשוררים, ואני אולי אזכה בה דרך השירים.
לא הפועל. לא. זאת מרגלית טובי. מרגלית טובי. אמא שלי אמרה, את לא תלכי ברחוב עם המקל, אבא ואני לקח אותך לכל מקום. וכך היה, רק בכיתה ט' הבנתי שבלי המקל אני לא אגיע רחוק, ומאז אנחנו יוצאים קבוע, אפילו שם נתתי לו, עיוני. לפעמים אני הולכת ברחוב, הדרך מוכרת, אני מסתדרת, הנה מי אני פוגשת? את הנודניקים. למשל, הנודניק שצועק לי מהמרפסת. הלו, גברת, ימינה, ימינה, לא ישר, לא, לא לשם, לא, לא. את גרה פה, סליחה, לא ידעתי, סליחה. נודניק מסוג אחר הוא הרומנטיקן. שלום, את בטח זוכרת אותי. מה, את לא זוכרת אותי? זה אני שהעברתי אותך את הכביש ב-20 לדצמבר 2002 ברחוב אלנבי בפינת מזה, את לא... מוזר. דווקא אומרים שלכם יש זיכרון טוב. היה. אני מגיעה לצומת סואנת. לימדו אותי לחצות פה לבד, אבל אני פחדנית, אז אני מבקשת עזרה. מישהי מעבירה אותי את הכביש, ובינתיים... תגידי, את נשואה? בעלך הוא גם במצב כמוך או שהוא בסדר? תגידי, ואיך את ככה יוצאת מהבית לבד? איך את... אבל טוב, בעצם טוב שאת יוצאת מהבית, כי שלא תהיי בדיכאון, מסכנה. אבל איך אפשר לבד? כי אני לא מבינה איך את יכולה ללכת לבד, מה? הפיליפינים בשביתה. תשמעי, תשמעי. אתמול אני קראתי בעיתון על אחת, בדיוק באותו מצב כמוך, שעשו לה ניתוח ועכשיו היא כבר לא באותו מצב כמוך. אני הולכת להביא את הילדה שלי מבית הספר. בדרך יש לי עמוד, גדר, עכשיו מדרגות. זהירות! אמא לב, אדוני, אין לי בעיה עם מדרגות. אני עשיתי לפני שבועיים את הגנים הבאים, אבל מהצעקרה שלך הלב שלי בסכנה. סליחה, תהי בריאה, תהי בריאה. רגע, מה הם חושבים? שלא לראות זאת מחלה? אולי זה גם מדבק? הנודניק הבא הוא איש עם יוזמה. הוא מחליט להוביל אותי, בלי אף מילה. הוא לא נוגע בי, הוא אוחז בנחישות במקל שבידי וצועד קדימה. מה אני עושה? פשוט מאוד, עוזבת את המקל. אל תדאגו, כשהוא יגלה שהוא נשאר לבד עם המקל, הוא מיד יחזיר לי אותו. איזה מזל שאני פוגשת לא רק את הנודניקים, אלא גם את המלאכים. המלאכים שמופיעים בדיוק בזמן הנכון, במקום הנכון. ככה, את צריכה עזרה? אלה מילות הקסם. צריך לשאול, זה הכל. אמא שלי קיוותה שאני אהיה משוררת מפורסמת. לדעתי היא עדיין מחכה שם למעלה, שביום העצמאות הבא ייתנו לי את פרס ישראל. ולא חשוב על מה. היום קיבלו פרסי נובל, אז אני מחכה שגם לי יקרה דבר דומה. אריסטו אורוליה להתפלסף, אין לי כנפיים לאופן, אך יש לי אהבה טובה ויציבה. אל תחכי לשיחתי, אני האביר האמיתי, נשאר בטוב שיש, נקים לנו יורש. וזכה במקום הרביעי
מתוך 100 שירי תל אביב של כל הזמנים, מקום רביעי. שרים אותו גם בכרמל. נינה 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 ציצות מטוגנות בשמן זך ממולאים של שימון לשבח בורקסים בינה עושים אותי רעב ללב שכה אני אוהב שימון, אבא של גילה, אלוף הבורקס שולחן מוצמד אלי שולחן שריי נבאים הפורום היווני של תל אביב נפגש שולחן מוצמד אלי שולחן בערב ישחקו גם קלפים גבאי ובן בנישתים מצטרפים הפורום היווני של תל אביב נפגש ואתם בזרח, נו. שלום, גילוש, מה שלומך? שמלה קיצית חיוך שלא נגמר, צועדת לפינה של ז'בוטינסקי. לאן תלכי היום ומי צריך עזרה? מדם חסידת חסרה. הדלת שם תמיד תוכה שורגים לך מן המרפסת בוא תשב תשתה דוחל תשמע תשאיר האחרון של גילה